היי גיא. היי לירוי, בוקר טוב. מה קורה? מה קורה? בסדר גמור, תראה, אתמול הייתה פתיחה של הסופר פארם בכרמי גת, במתחם ביג החדש, המהמם הזה שעשינו פה. יש כבר בלונים, הכל מוכן. בוא ניכנס, נראה, נעשה איזה ביקורת של הסניף. תראה איזה יופי. עבודות התקרה האקוסטית, התקרה השחורה עם התקרה הנמתחת המרחפת. מה זה הרצפה הזאת, גיא? זה רצפה, לא כל אחד עושה דברים כאלה, זה משהו מיוחד. ריצוף אישבון, חבל על הזמן. והתקרה, וואו. תקרה נמתחת, שחורה, מבריקה, למחלקת הבשמים. חבל על הזמן. בוא תראה להם את כל השאר הסניף, תראה איזה יופי. איזה יופי. הכל מוכן, מדוגם, מתוקתק, מסודר. איזה שלטים, גיא? מה, זה משהו חדש? זה תלת ממד, חבל על הזמן. עיצוב אישי. תמשיך, יש עוד הרבה מה לראות, תמשיך. יש פה את דלפק בית המרקחת, שמדבר עם הריצוף, עם החיפוי עץ, שעולה על הקיר.